אני מסיים עכשיו את הדיון, ולפני שאני מסיים אני צריך לראות אולי, כאילו יש לי, אני חייב לומר שמה ש... העובדה שאנחנו מנהלים פה דיון כביכול אקדמי ורגוע על צו איסור הלבנת הון, בזמן שחיילים שלנו נעצרים בצורה משפילה ומזעזעת, גם על ידי אנשי מצח שפושטים על בסיס צבאי כאילו מדובר באיזה פעולה הירואית, זה דבר שאני לא יכול לעבור עליו בשתיקה. אנחנו קיימנו דיון אחד בוועדה בנוגע להתנהלות של גופי התביעה והאכיפה אל מול גיבורים שירדו בשבעה באוקטובר להילחם. קיימנו על זה דיון, שמענו תשובות מאוד לא מספקות גם מהפרקליטות וגם מהמשטרה בנושא הזה. אני חושב שלפני שנוקטים צעד מכל סוג שהוא כנגד לוחמים שלנו, צריך לקחת בחשבון שאנחנו בזמן מלחמה, צריך לקחת בחשבון שמדובר בגיבורים, צריך לקחת בחשבון שהם את האירועים, גם אם יש איזשהו צורך לחקור. אני בדיוק דיברנו כאן בוועדה פעמים רבות, חלק מהאנשים פה היו נוכחים בחלק מהדיונים האלו, על כך שעל הסתה לטרור יושבים בפרקליטות ואומרים לפני פתיחה בחקירה תבקשו מאיתנו אישור שלא יהיה אפקט מצנן על חופש ביטוי, לפני שחוקרים עיתונאי צריך אישור יועץ משפטי לממשלה שלא יהיה אפקט מצנן, לפני שחוקרים להבדיל חבר כנסת או שופט עושים בדיקה, יושבים שבעה נקיים, עושים חשיבה, מזמנים לחקירה בכבוד כדי שלא יהיה סיטואציה של חס ושלום להלך אימים, לא על חברי כנסת, לא על שופטים, לא על עיתונאים. הלוחמים הגיבורים שלנו הם חשובים לא פחות מעיתונאים. הלוחמים הגיבורים שלנו לא צריכים לקבל סיטואציה שכזאת בשום פנים ואופן שפושטים עליהם כאילו הם פושעים, גם אם יש לגביהם חששות או חשדות. וחברי כנסת רבים ירדו לשדה תימן, וכל הכבוד להם. הבנתי שמחר יערך דיון בוועדת חוץ וביטחון על הנושא הזה, ואני מכאן מחזק ושולח ברכות לחברי יושב ראש ועדת חוץ וביטחון שקבע דיון כזה. אנחנו קבעו לנו דיון בשבוע הבא על מדיניות הפרקליטות בנושא הזה, ואני חייב לומר שהניתוק האדיר שאנחנו חווים מצד מערכות המשפט כלפי העובדה שמתנהלת מלחמה והרדיפה, אין לי מילה אחרת, שכלפי הלוחמים, כלפי המילואימניקים, כלפי האנשים שעזבו את הכל כדי להגן עלינו מפני, אני להגיד חיות אדם זו מחמאה, הם צריכים לקבל את כל הכבוד הראוי, גם אם מישהו רוצה לחקור אותם שיחקור אותם במשרד ממוזג עם הזמנה מסודרת. אין שום סיבה בעולם שיתייחסו אליהם כאחרוני הפושעים.